שלום, שלום ושלום, שלום וברוכים הבאים, חברות וחברים, אל אצטדיון רמת גן, מחזור שני של ליגה לאומית לכדורגל, עובר כפר שלם, בכתום, מארחת, את הקבוצה בשחור, הפועל רעננה, שתי העולות החדשות, אנחנו מאחלים להם הרבה בהצלחה, לקדימה כתומים, ועכשיו התקפה של מספר 70, וויליאמס, הנה הכדור נקלט אצל השוער של הכתומים, שחר אמסלם. אוי, זה איבוד כדור של השוער, חייב להיות גול, כפר שלם, 1-0! אוי, אתם מכירים אותו, השחקן עם המוניטין, השחקן עם הקוקו והשפם. נו, עוד ברזילאי. כבש במחזור הקודם ברמת השרון, ועושה זאת גם ברמת גן. 1-0 כפר שלם, בדרבי העולות. אתם מניעים את הכדור, והכדור הולך לאינברום, יכול להניף את הרגל. מוסר את הכדור הזה עכשיו לבראש של שירזי, הכדור הזה פוגע במגן, מסתובב אל פי השאר, שר! לא, יש עבירה על השוער. מזרחי. הנה הזדמנות עכשיו למזרחי! 1-1! אוי! מול היציא המזרחי! כובש! מספר 15, אופיר מזרחי. שער שוויון מול מוליכת הטבלה, הפועל כפר שלם. איזה שער דרמטי בדרבי העולות. 1-1 כאן. מסיקה, מסובב את הכדור, מעלה אותו, מי נוגח? חכן! 2-1 לכפר שלם! ברזילי! העולה החדשה, עולה אל המקום הראשון בטבלה, הפועל כפר שלם! עם אוהד ברזילי, כאן באצטדיון רמת גן, שער בינלאומי של קבוצה מרגשת! שזה 90 רגע, בואו נראה עכשיו את כפר שלם. ברזילי, האם יהיה פה הטריק? האם הוא יעשה את השלישי? יואו! כמעט, כמעט, כמעט. לא, מה זה, מה זה הדחיפות שם? מה אתם רוצים, מקונן? תירגעו, תירגעו, מה אתם צריכים, כרטיסים עכשיו? תראו, תראו, פקעת של עצבים ומסיקה מנסה להרגיע את מקונן. הנה, מקונן בא לדבר איתו, ועכשיו אוהד ברזילי מחבק אותו, ועכשיו רדה מתרקח. מקונן, לדעתי צריך להרחיק אותו. אולי עכשיו הזדמנות למתפרסת. שלושה בלכתום מול שלושה בשחור. אינברום, כדור עומק, הנה הזדמנות לגול! כן! זה לא חצי, זה שלם! זאת הפועל כפר שלם, ואיזה שער של מספר, אחד, מספר 77, קליי, הוא עושה זאת. כפר שלם 3, רעננה 1, מוליכת טבלה בכתום. זהו, נגמר המשחק, כפר שלם 3, הפועל רעננה 1.